גז אתה יכול לתת גז חופשי שם. וקלאץ' שני. תרים את כל הקלאץ'. כבד האיתות שמאלה. תמשיך ימינה. תתת ימינה. תסתכל על ימינה. עזוב את הגז. פה לא צריך לעשות כלום, רק אל תעשה שום דבר. פשוט תן לאוטו להתקדם ככה, בוא נראה אם הוא יכול. תסתכל ימינה, סובב את האוטו לאט לאט. אז יש לך גם לתת זכות קדימה, תראה כמה זמן יש לך, האוטו לא מאיץ בך, נכון? עזוב את הברקס. עזוב. יש לך פה גם נתיב. כנס אליו לאט, בזהירות. כנס אליו בזהירות. יופי. אתה רואה את התחבורה של השני? תתחיל לתת גז בנתיב הזה. אל תפריע לאף אחד. תמשיך פה. תוסיף גז בהדרגתיות. כן. תוסיף גז, החלפת מוקדם מדי, בלי שהיה רעש. תן דלק, תקשיב לרעש ואז תחליט. עוד גז, יופי, תחליט. תוסיף דלק. אז שי, אני רוצה לעצור בהמשך בצד ימין. בסדר? איך אתה רוצה? תיגע בברקס עם מראה, תלחץ על הברקס. תלחץ, אתה לא לוחץ. יופי. לא מספיק אתה לוחץ. צריך ללחוץ קצת יותר. להרגיש את ההתנגדות של הברקס כלפי הרגל. אוקיי? שים ניוטרל ראשון, בסדר. הלו? היי, מה קורה? קלאץ' שני. כן, ימינה, כן. כן, ימינה. תהיה על הברקס. חנה, אני מדבר איתך יותר מאוחר, אני באמצע עבודה. ברקס ל-1000 סלט. כן. תוריד לשני, קלאץ' ניוטרל שני. תרים קלאץ' לאט. תסתכל ימינה. עזוב את שמאל. עכשיו תסתכל שמאלה. עכשיו עוד פעם. כן, לפה. תעוטט שמאלה, תעבור מתאים. קלאץ'. תקבל את האיתות ותוסיף גז לכביש של 70. תוסיף גז. תוסיף עוד. שנייה. צדם יותר את הכביש. בוא נעצור בצד ימין, אבל יפה. תעוטט ימין. לחץ על הברקס. לחץ יפה. לחץ על. יופי. לחץ עד פחים. תוריד אותו מהירות. וקלאץ' נתן. יש? יש. שים ניוטרל ראשון ניסה. גז. יופי. את כל הקלאץ' תראי. איפה? תמשיך לנסוע בנתיב הזה. הילוך הבא. תעבור נתיב תעוטט שמאלה. כן. שמאלה. תקבל את האיתות, כי היינו עם איתות ימין. תוסיף דלק קצת. בלי של 70. שאני אחזיק את הירוק, שי. יכול לנסוע. הילוך הבא. אתה לא אומר חייק. כן, תשים את הירוק. תדליק לך את הירוק. עכשיו אנחנו נעשה סוג עצירה אחר. עזוב את הגז מפה. ושים 3, קלאץ' 3. תקשיב לך. תראה עם הנקודה. יופי. לעזוב את הקלאץ'? כן, עד הסוף. ותמשיך עם גז. טוב. מה אתה עושה? הוא מחזיק את הירוק מכאן. כן. אין טיפה גז. כדי שלא נעצור באמצע עצור. טעיתי בברקס עם הרע. יפה הברק שנתת. ותתן גז. תמשיך ימינה, תסתכל לימין. איזו אותי, שי. לא, אני רואה... לא, אני רוצה גם זה. אני יודע, לא, יש... תיגע בברקס, תסתכל למראה הזאת. חכה שירד ל-1000 סלט, עוד ברקס, תלחץ עד שירד ל-1000, ואז תוריד ל-2. תרים קלאץ' לאט. עכשיו אל תיתן גז עד שנקבל החלטה. תיכנס עם ההגה ימינה ואז תבדוק עוד פעם. תיכנס עוד ימינה, שאל. תיכנס לפה, יש לך פה נתיב לאט. בכל מקרה לפה תיכנס. נותן שמאלה. ותן גז.
תוסיף דלק זה כביש של 70. הילוך הבא. עכשיו בוא נעשה עצירה מתוכננת. בסדר? יש לנו ירוק. אתה רואה מה זה שי? אל תיסע מהר מדי, תיסע על 70, לא צריך ברקס. תן גז בלי להוריד. אל תעזוב את הגז לגמרי. תיתן גז. תוסיף טיפה גז ותראה אם הוא יעבב אנחנו נלך לברקס ונעצור חזק ויפה. אם הוא יעבב אבל, לא לפני זה. אם הוא יעבב. אבל מיכאל מחזיק. מחזיק, בטח. גז. היינו יכולים לעצור על טווח הזה? לא. בחיים, נכון? תבוא לימין טוב, תסתכל לימנית, תעבור עם גז. תקבל את העיתות ותוסיף גז. של 70, נכון, כבר לזה. קצת. אתה בסדר גמור, לא יותר מזה, לא יודע. בוא נראה אם הוא יעבב לנו. דווקא כשאנחנו צריכים האדום, כן, מיכאל מחזיק יפה. תיסע בנתיב הימני. זהו, עכשיו אני לא מחזיק, שי. תגיד, אתה לוחץ הרבה כשאני נוהג? איך? לוחץ הרבה על ה... לא, עכשיו לחצת. קיבלת תשובה? מה זאת אומרת? שאני אלחץ. יש לו גם דוושת שם. יש לך גם? נותן שמאלה לעבור. בטח, מה אתה חושב? תעבור עם גז. אם הוא נוסע פעם ראשונה ואם יקרה מחר. מה זה היה? סתם איזה עץ, קבל את העיתון. מה אתה אומר, איש? קבל את העיתון. מה זה היה? בסדר, העיתון. אני נותן לך אישור, שי, אתה יכול להמשיך. תאותת ימינה, תעבור הנתיב. תשאיר את האיתות ימינה. תשאיר. תוריד לשלישי. תרים קלאץ', תשאר בנתיב ימני ובוא לפני ימין. תיגע בברקס, תיגע. ותוריד לשני, קלאץ' ניוטרל שני. לא טוב, שי, עוד פעם, ניוטרל שני, שי. תרים קלאץ'. שי, הבנת את הטעות שלך? כן, בואי מהר. לא העברתי כן. לניוטרל. מבט. יופי. מזהה את המרור של 70? כן. יופי. חכה מהר, הוא יקרא לך. שלחת מוקדם, שי. עוד לפני שהוא הגיע הגיע למרור. לשתיים. אבל מעל, הוא צריך להגיע ל2.5. צריך לעבור את ה2, בסדר? תוסיף גז. הנה, עכשיו תוסיף עוד לחצת, גז. נכון? עוד גז, לא. תאותת ימינה. אל תחליף את ההילוך, אנחנו נעצור בצד בשלישי. בסדר? תיגע בברקסים ברק. תתחיל ללחוץ ותעבור על המפרצון הזה. לא מפריע. תכניס קלאץ' פנימה. קלאץ' פנימה. אם לא נכניס קלאץ' יחבר או לא. מנוע. קבל את האיתות שים ניוטרל במנוע. אוקיי. הכביש הזה הוא של 70. מה שאתה תעשה עכשיו, אתה תתרגל העלאת הילוכים והורדת הילוכים. על הדרך אני אסביר